מנתק מתן היא העמותה המרכזית ביותר ברמת הגולן. היא נוסדה ב-1997. אנחנו בראש ובראשונה מחויבים לדאוג לאוכלוסייה החלשה ברמת הגולן. ובנוסף, אנחנו גם דואגים לפריפריה, לקריית שמונה, צפת, טבריה, חצור. שם ממדי העוני גדולים מאוד. הגעתי לקשיים כלכליים גדולים כשהייתי בדירה שלי. מישהו פעם עשה לי טלפון של מרווחה, עשו לי טלפון של רות שעוזרת במתן, ואז היא באמת הייתה שולחת לי, היו ימים שהייתה שולחת לי אוכל, ארגז של כל מיני מוצרים, דגים וכל. העמותה הזאת היא נהדרת, היא עוזרת, הם עזרו לי בכל מה שאני צריכה. אחת העזרות החשובות של עמותת מתן היא הענקת סלי מזון. עמותת מתן נמצאת בקשרי עבודה עם ארגון לתת הארצי, המחלקת מזון לעמותות ברחבי כל הארץ. אנחנו פה במושב יונתן מכינים בדרך כלל כ-30 חבילות לחודש. אנחנו נעזרים במתנדבים צעירים שבאים, לוקחים את החבילות ומחכים לכל אותן משפחות ברחבי רמת הגולן. הכל בדיסקרטיות המרבית, מביאים את זה עד לבית בשקט, אף אחד לא רואה ואף אחד לא יודע. פה יש. לא, בכל צוות ארגזים זה לבית אחד, עושים שתיים. גריסים יש שניים, עוד קמח ואורז. כמה קמח יש שם? עוד אחד קמח, תביא לי פה שניים עכשיו. יוגי, תביא עוד פעם, תחסר פה לכל אלה. בנוסף למזון, אנחנו עוזרים בהענקת תווים לרכישת מזון ברשת הסופרסל. כל מי שמקבל חבילת מזון וגם תווים מופנה אלינו על ידי אחת מלשכות הרווחה האזוריות. יש לנו קושי רב בקריית שמונה במתן סיוע למשפחות במשבר. ואז כאן נכנסת קרן מתן ומסייעת לנו. אנחנו פונים בצורה מסודרת לאותן משפחות שנמצאות במשבר ומבקשים סיוע כדי וברוב המקרים, אולי לא ברוב המקרים, בכל המקרים שפנינו, אנחנו נענים במהירות. יש לנו רק מילים חמות להודות לקרן מתן מרמת הגולן. אני הייתי מטופלת בלשכת הרווחה, והמלאכים האלה נכנסו אליי בבית הרווחה. לא ידעתי במה זה קורה. רק אחר כך הבנתי כמה זה עוזר, והם מתקשרים והם שואלים. נגדו לפני אנשים מאוד נחמדים, מאוד אוהבים. בכללית זה עושה לי טוב כל פעם שאני רואה אותו. יש לי שותפים, אני יכולה לדבר, להתפרק. מי שבתוך זה יודע כמה זה חשוב. עמותת מתן גם עוזרת מאוד בתרומות כספיות. אנחנו עוזרים במימון תרופות, טיפולים וניתוחים ותרופות שאינם בסל הבריאות ועולים כסף רב. אנחנו גם עוזרים במימון רכישת ספרי לימוד לילדים, לחשבונות חשמל, מים וגז לפני ואחרי ניתוק. אנחנו מאוד עוזרים במימון טיפולי שיניים שכידוע
הם מאוד יקרים. יש לנו מחסן בגדים שמשפחות פה מביאים את הבגדים שהם כבר לא צריכים במצב מאוד מאוד טוב. כמובן שעמותת מתן חי וקיימת מתוך תרומות של אנשים טובים. כמו כן, אנחנו פונים פעמיים בשנה לציבור הרחב ברמת הגולן ולבתי עסק, וכל פעם אני נדהמת מחדש ומתרגשת מהתרומות היפות. אנשים פותחים את הלב ואת הכיס ותורמים בעין יפה, ולא פחות אני מתרגשת מפתקים וכרטיסי ברכה שמצרפים לצ'קים. אני רוצה גם להזכיר מפעל מאוד מאוד מבורך וחשוב שהקימו שני חברים ממושב יונתן, זירית הצדקה של מושב יונתן, שהיה הפנינג שקור מתגולן עם אומנים ודוכנים, כאשר כל הכנסות היו קודש לצדקה. בעיניי, הגדולה של עמותת מתן היא בכך שהיא נותנת מענה מהיר למצוקות וחסכים וצרכים רבים מאוד של משפחות רבות, עם מינימום של סחבת, עם מינימום של בירוקרטיה, והעזרה שאנחנו נותנים היא עזרה מאוד מאוד משמעותית בחייהם של אותן משפחות, ובעיקר נותן להם, גם מעביר להם מסר של אכפתיות, של תקווה, של ערבות הדדית, שזה בעיניי חשוב מאוד.